אורי היה קאובוי, ולא סתם, קאובוי מוקפד. בגיל 3 היה מגיע בכל בוקר לגן התאנה במבשרת ציון, כשהוא מצויד בכל הפריטים שנחוצים לבוקר המתחיל, 23 פריטים, מהבנדנה והלסו עד הכובע והאקדח והכוכב של השריף. את חלום הקאובוי החליף החלום להיות טייס. אבל גם הוא נכזב כאשר התגלה אצלו ליקוי ראייה, ובגיל 5.5 אורי קיבל את המשקפיים הראשונים שלו. כשהלך לבדיקת עיניים, שאל אותו אחיו, יונתן, לאן הוא הולך? אורי ענה, למקום שבו יוכיחו לי שמוצא האדם מן העטלף. כשנסענו כל המשפחה לבקר את יונתן בבסיס בשיזפון, עצרנו בדרך בחוות האלפקות במצפה רמון. רותי נפלה ונקעה את הרגל. כאב לה. חשבנו לוותר על המשך הטיול ולחזור הביתה, אבל אורי הניף אותה על כתפיו בסחיבת פצוע. כל הגוף שלה כאב, היא סבלה, אבל אורי היה כל כך חינני ומצחיק ואבירי, כך שרותי לא התלוננה. כשהגענו בסוף לבסיס של יונתן, רותי לא הייתה מסוגלת לדרוך על כף הרגל. אורי הרים אותה ונשא אותה ממקום למקום ברחבי הבסיס, ממש כמו נסיכה. השירות הצבאי של אורי היה קשה. הוא כלל עמידה מפרכת במחסומים, סיורים בגדה. אורי, שהיה איש של שלום, חיפש דרך לנהוג באופן אנושי גם במסגרת התפקיד שלו בשטחים. בכל פעם שניגש לבדוק מכונית פלסטינית במחסום, הדבר הראשון שבדק היה אם באוטו יש ילד קטן. וניסה להצחיק אותו, להקל ולהרגיע.